החיה אותנו וזיכה אותנו. והגיענו לזמן הזה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להגיע לחודש ניסן, החודש הזה שהקדוש ברוך הוא עשה בו ניסים ונפלאות בימים ההם, בזמן הזה. כתוב בחסד לאברהם, אמרתי את הדברים שלו בעל פה, אבל אני אקרא אותם מבפנים. ובכל שנה, הוא אומר, ובכל שנה, 30 יום קודם הפסח, השם יתברך עושה לישראל מסו פנים ברוב רחמיו, ברוב חסדיו, ומתחיל להוציא נפשות מהיכלות הטומאה מעט מעט, שיעור חלק אחד מ-30 בכל לילה, באופן שבליל ביעור חמץ, כל פושעי ישראל עומדים בפתח היכל החיצון 150, שיעור חלק מ-30 משיעור הכמות שהיו נכנסים ליל 31 קודם הפסח. ובליל הפסח אינם נכנסים כלל ועיקר להיכל הזה של הטומאה, וכולם פטורים ובני חורין. וגזרה חוכמתו יתברך להיות חירות נפשות ב-30 יום מעט מעט, שלא ירגיש הסמחמם, שלא ירגיש בחירות הזאת שאנחנו יוצאים כל יום מעט מעט. כמו שהבן איש חי אומר, משל למה הדבר דומה לאיזה אדם שגידל איזה, הלך היה הולך ביערות, הלך פעם אחת מצא איזה גור זאב, ראה את הזאב הזה, מצא חן בעיניו, חשב שזה כלב, יותר זאב מאשר כלב, לקח אותו ולקח אותו אליו הבית, והוא גדל ונהיה כבר זאב. והיא היום, והוא לא הביא לו אוכל כמו שצריך, אז הוא עשה לו ביס. הוא אמר, צריך להתפטר מהזאב הזה. אבל איך מתפטרים ממנו? אחרי הכל, הוא מסתובב פה בבית חופשי, מרגיש כמו בן בית. אז הוא אומר, הוא אמר, אני ארעיב אותו לאט לאט. כל יום אני ארעיב אותו מעט. אם אני ארעיב אותו בבת אחת, לא ייתן לו אוכל, אז חיה רעבה משתוללת. אני אמשיך לתת לו אוכל, אז הוא יהיה מפותם, אז הוא יתנפל עליו. אני צריך להרעיב אותו לאט לאט, מהככה לאט לאט, עד שהוא פטיש בראש וישלח אותו. אז הוא אומר, ככה הקדוש ברוך הוא עושה, מפורים עד פסח, במשך 30 יום, אז הקדוש ברוך הוא מעט מעט, מעט מעט הגרשנו מן הארץ, והקדוש ברוך הוא משרה עוד שפע של קדושה בעולם. אמרתי אתמול, וזה הפלא ופלא, אין לנו עוד חג שאנחנו מבקשים, אומרים את זה, מלכות הרשעה מהרת העקר בשריפת חמץ, בסדר של הלשם איחוד, גם הבן איש חי וגם הרן החידה, הם מתפללים על זה ואומרים שישרפו כוחות הרע וכוחות הרשע, זה צריך אומץ להתגרות איתם. אבל כאן כביכול ניתנה רשות, הקדוש ברוך הוא נותן לך, אדוני, אני נותן לך רשות, אל תפחד, יש פה איזה זאב, תכסח אותו, תן לו פטישים, ואם הוא מתחיל לזה, אז אני... זה כוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. בן אדם יכול לסדר לעצמו את כל החיים, אם הוא יודע לנצל את החג של הפסח. החג הזה חג גדול מאוד. והקדוש ברוך הוא זיכה אותנו. אני זוכר ששנה שעברה בפרשת שמיני, שבת שאחרי הפסח, הייתי בירושלים. ובאותו שבוע שאחרי הפסח, מי שזוכר, היו שלושה בחורים, זכרונם לברכה, טבעו בכנרת. עמדתי שם בירושלים, בליל שבת, היה בבית הכנסת, אז דיברתי כמה אדם צריך לשבח ולפאר לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להגיע לחג הזה, חג הפסח. יש אנשים שלא יגיעו יותר לחג הפסח, גם אם הם צעירים מאיתנו. והנה תראו, שלושה בחורים עשו ליל הסדר, לא חשבו שאחרי ליל הסדר, שזה יהיה ליל הסדר האחרון בחיים. לא חשבו, אבל הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו ויזכה אותנו, את כולם, וכל בני משפחותיכם, כל עם ישראל, לאורך ימים ושנים, בירושלים הבנויה בעזרת השם, הפסח למנויו, עד חצות, צליק, כמו שקרה, עם כל ההלכות. כמה אדם צריך להגיע, אדם צריך לשמוח, לשבח לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זכינו להגיע לרגע. אנחנו מסתכלים לפעמים וחושבים כאילו זה דבר מובן מאליו, נו, ברוך השם, יש עבודות. שאל אותי אתמול הבן, זו שאלה שמתאימה לפסח באמת, גם התשובה מתאימה לפסח. אבל עניתי לו, ככה, בלי לחשוב, ענה לי, ככה, יצא לי. אז הוא שאל,
באמת, כל שנה אנחנו עושים את ליל הסדר, כל שנה עושים את אותו הדבר, אותו טקס, מה המיוחדות? אמרתי לו, תדע לך, באמת, מי שעושה רק את הפועל ידיים, רק את האכילה והשקיעה ולקרוא, באמת לא ירגיש כלום. הכל זה רק הכנה, זה להכין את עצמו ולראות ולהתבונן, ומי שמתבונן, אז הוא מגיע להכרה והגדלות הזאת, והקדוש ברוך הוא משלם במטבה. כי באמת יש רוח של קדושה שנמצאת בעולם. רק אדם צריך להרגיש, אדם צריך להוציא את השסתומים, ולהתחיל להרגיש את הריח הקדוש והריחו ביראת השם. אמרתי לו, השנה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר, ונתן את יונתן פולארד לחן, לחסד ולרחמים. ואחרי 30 וכמה שנים, אז הוא יצא. שנה הבאה, ביום כשיגיע יום השחרור, מה הוא יעמוד ביום הזה שהוא עומד ומשוחרר? יעשה את זה יום טוב לכל בני ביתו, יגיד ברוך השם, אני זוכר שלפני שנה ביום הזה, פתאום, ויריצו מן הבור, או הרב הזה שיריצו אותו אחרי 8 שנים, זה היה ככה, פתאום יריצו אותו מן הבור, גם עוד 50 שנה, גם עוד 70 שנה, הוא תמיד יעמוד ויאמר, הרי היום אני הייתי יכול להיות עדיין שמה, מישהו ערב לי, מישהו הבטיח לי, והקדוש ברוך הוא נתן לי את החסד הזה, הוציא אותי משם. תדע לך, אנחנו אומרים את זה, זה כמו סנדוויץ', גם בתחילת ההגדה וגם בסוף ההגדה. בתחילת ההגדה אנחנו אומרים, עבדים היינו לפרעו במצרים, ואילו לא הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא ממצרים, עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו, משעובדים היינו לפרעו במצרים, זה לא מובן מאליו בכלל, שהיינו יוצאים ממצרים. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועמדום ועינו אותם 400 שנה. אבל הם כבר נכנסו לשער הממתת, אם היו נכנסים לשער הנון לא היו יוצאים משם. מי היה מבטיח? זה כמו שאני אומר, אני מבטיח לך ככה וככה. תמיד אומרים שבן אדם מתפלל, והקדוש ברוך הוא בראש השנה אדם מתפלל על פרנסה, אז למה אדם צריך להתפלל במשך השנה עוד ועוד? אומרים, זה כמו שאני מבטיח לך איזו הבטחה מסוימת, ואחר כך בן אדם שינה את הפספורט שלו, שינה את הצילום שלו, אז אני בא, אני רואה שזה לא אותו אחד. ככה הקדוש ברוך הוא הבטיח לך בראש השנה, אומר לך, תשמע, מגיע לך ככה וככה, בריאות ככה וככה, פרנסה ככה וככה, שלום בית ככה וככה, אבל במשך השנה בן אדם לא תמיד עושה דברים שהם רצויים לפני השם. אז הקדוש ברוך הוא שולח את המלאכים עם ה-GPS, כביכול, לכו לפלוני לפי דרגת המעשים שלו בראש השנה. ראש השנה, כולם בעלי תשובה, 10 ימי תשובה, אפילו מי שאוכל פת פלטר ב10 ימי תשובה לא יאכל, הוא מגיע בשבט, אדר, בנו של עולם. זה המען לא ידוע, אין לי פה בן אדם כזה, יש פה בן אדם עם תמונה, אולי מספר זהות אותו מספר, אבל זה לא אותו אחד. בליל הסדר, הקדוש ברוך הוא אומר, גם אם אתה בן אדם, איך שאתה, גם אם אתה בשער הממתת, איך שאתה היית במצרים, אני מוכן לגאול, אני מוכן להוציא. זה חן וחסד ורחמים שאנחנו מצאנו לפני הקדוש ברוך הוא. ואת האמונה הזאת, האדם צריך להשריש בראש ובראשונה לעצמו. שהאדם ידע שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו. רש"י הקדוש אומר, כביכול, כתוב שברוך המקום, ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות כמה שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. מה זה שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ? פשט, יראו שהקדוש ברוך הוא חישבן. אז הקדוש ברוך הוא חישב, מדלג על הערים, הקדוש ברוך הוא חישב מזמן הלידה של יצחק אבינו. אז מזמן שיצחק אבינו נולד, רש"י מביא עושה את החשבון, מזמן שיצחק נולד, כתוב יצחק בן 60 שנה בלידת אותם, עד שזה, ויעקב 130 שנה כשהוא עמד לפני פרעו, זה 190, ועוד 210 שנה הם היו במצרים, הנה הגענו ל-400. אז הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ מזמן לידת יצחק. ועל פירוש אחר, הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, כשבן אדם רוצה ללכת ולעשות איזו השקעה, אז הוא בראש ובראשונה עושה, משתלם לי, ההשקעה הזאת היא כדאית או לא כדאית? כדאי לי, אני הולך להשקיע פה כסף, אולי להשפיע כוח, הרבה דברים בן אדם משקיע. והקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, הקדוש ברוך הוא חישבן את הכל, לקח את הכל מראש, אמר הכל משתלם לי, משתלם לי הכל, כי הם יגיעו למעמד קריעת ים סוף, והם יאמרו שם, זה לי והלווהו, ראתה שפחה על הים שלא ראה יחזקאל בן בוזי, הם יגיעו למעמד הזה שהם יאמרו השם ימלוך לעולם ועד, אז
תתפרסם אלוהותו של הקדוש ברוך הוא. מי פרסם את האלוהות של הקדוש ברוך הוא? פוט, כנען, חם, מי פרסם את זה? כל אלה אנוש, מי פרסם את זה? כל אלה היו עבדה עבדה זרה, אברהם פרסם. הקדוש ברוך הוא חישב, שמע משתלם לי, זה השקעה כדאית. הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו אומרים, מתחילה עבדה עבדה זרה היו אבותינו במצרים, מתחילה עבדה עבדה זרה היו אבותינו, עוד לפני מצרים, עבדה עבדה זרה היו. זה לפרסם כמה הקדוש ברוך הוא טוב לנו. תראה, שמצד ההיגיון, הרי תמיד הגמרא אומרת בסוף מסכת סוכה, שוטה דיינוקה בשוקה, עוד אהבו עוד אימה. אתה הולך בדרך, אתה הולך ברחוב, אתה שומע את הילד מפטפט, אתה שומע איזה משהו, זה לא, הוא לבד לא אומר את זה, זהו אבא שלו או אמא שלו, הוא שמע את זה בבית, ומה שבבית הכל נפלט החוצה. אם הוא מדבר מילים כאלו, זאת אומרת שגם האבא והאמא מדברים מילים כאלו. אם הם לא היו מדברים מילים כאלו, אז כשהם היו שומעים אותו מדבר, אז הם היו משתיקים אותו. אז למה הוא מדבר? כי סימן שגם הם ככה, ככה הגמרא אומרת בסוף מסכת סוכה. שוטה דיינוקה, שוטה דיינוקה, הדיבור של הינוקה, של בשוק, זה או מאבא או האמא שלו. אברהם אבינו, עוד לפני שהיה אברהם, היה אברהם, ילד קטן. רמב"ם אומר בן 48 הכיר את בוראו. יש מדרשים חלוקים, יש אומרים בן 3 הכיר את בוראו. מטבע הדברים, מה הוא היה צריך לעשות? הוא ראה את נחור, תרח, זה מה שהוא ראה, את האבא שלו, הסבא שלו, עובדה עבודה זרה, כל הזמן. הוא אומר לעץ אביאתה ולאבן את ילידתני, עושים ככה, מה שאנחנו עושים לספר תורה, הם עושים לעץ והאבן. מה? העץ ילדה אותי? לא שואלים שאלות. גם אנחנו לפעמים אומרים, הלכה למשה מסיני, נכון? לא שואלים שאלות. הם, לעץ והאבן אומרים, לא שואלים שאלות. אנחנו אומרים לא שואלים שאלות על חכמנו שהם... אין בודקין מן המזבח ולמעלה, זה דברים שאני לא מבין, הם הבינו. אבל הם אומרים, אז אברהם מטבע הדברים היה צריך לעשות מה שהם עושים. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם איזו בינה יתרה, בוא תתבונן, תתבונן בשמש. אז אברהם חשב, השמש היא האלוהים. שקעה השמש, ראה את הירח וכל הכוכבים, אמר וואי. כולם משתחווים לירח, כנראה הירח. עבר הלילה זרחה השמש שוב פעם, לא, לא זה ולא זה. אז מה כן? היה נבוך, היה מבולבל. הציץ עליו בעל הבירה, הקדוש ברוך הוא הציץ עליו, אמר לו, אני בראתי את העולם. הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו. זה שבח. הקדוש ברוך הוא לא היה נגלה לאברהם אבינו. אנחנו היינו בעולם. היינו כמו איזה תאילנדים, אוכלים חתולים, אני יודע מה, שבשמור, לא יודע מה היינו עושים. הקדוש ברוך הוא קירב אותנו, ואתה קרבנו המקום לעבודתו. כמו מה שיהושע אומר, בעבר הנהר ישבו אבותיכם, בעבר הנהר, בעבר הנהר מה כולם היו עושים? עובדה עבודה זרה, תרח, אבי אברהם ואבי נחור, כולם היו שם. והקדוש ברוך הוא קירב אותנו, נתן לנו, איזה חסד הקדוש ברוך הוא עשה איתנו. גם היום, כשהקדוש ברוך הוא כבר נולדנו, מישהו יש לו איזה בלעדיות, יש לו איזה ביטוח, אתה מגיע לך שאתה תיוולד יהודי, שומר תורה ומצוות, ולא איזה ילד פלסטיני או ילד איזה פלח באיזה בחומס בסוריה, לא יודע איפה. למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את החסד הזה? יש כאלה שם הולכים יחפים, בין עייה, חורבות שם, קמים בבוקר אומרים ייתן ערב, בערב אומרים ייתן בוקר. ואותנו הקדוש ברוך הוא קירב אותנו, נתן לנו את החגים האלו, נתן לנו את הקרבת אלוקים. זה חסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. אין דברים שהם מובנים מעליהם. זה דבר שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. וכל מצווה שאדם עושה, אז הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, מקבל שפע רוחני מהקדוש ברוך הוא. זה הדבר הראשון שאדם צריך להתבונן בו, ולראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. לראות את עצמו, ואז על ידי זה הוא יוכל להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. בדרך כלל, בליל הסדר, אדם שמגיע מוכן ומתבונן בחסד הזה שהקדוש ברוך הוא עשה לו, יגיע להתרוממות. הרבה פעמים, אדם יכול להרגיש את זה. זה דברים שאדם מרגיש שהוא מרומם. זה לא יום רגיל. לא, זה לא יום רגיל. אתה מרגיש קצת יותר, וזה שהאדם מתבונן ומשבח, מספר לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות. אחרי בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, היה יום שישי אחד, זה היה בשנים הראשונות שלו לנישואין. יום שישי אחד, נכנס לבית, אז הרבנית אומרת לו, בן ציון, אין לנו אוכל לשבת, מה עושים? מה נאכל? מי שיודע... מי ששמע את הקורות דברי הימים בירושלים שלפני 70 שנה, היה רעב ממש. אור אבי שיחיה, סבתא שלי שתהיה בריאה, מספרת,
דברים כהווייתם, היו אנשים רעבים, היו אנשים הולכים מחפשים את האמבזות בזה, וזה לפחות היה בשפע. אבל את הירק הזה, זה מה שאנשים היו אוכלים. כמו שהילדים פה מחפשים חמצוצים, לא שמוכרים בחנויות. מה שאת הירק הזה... עוזר בטלות של הביוס. כן, זה מה שאנשים היו אוכלים. אנשים מסכנים היו רעבים. אז היא אומרת לו, בן ציון, אין אוכל, אין לחם, מה לעשה? אז הוא אמר לה, מה נעשה אני לא יודע. אבל אני יודע מה לא נעשה. אנחנו לא עצובים. לא להיות עצובים. לא להנח בשברון מותניים. זה לא. מה לעשות? לא יודע. אז הוא אמר לה, בואי אני אספר לך. ככה הרב מספר לרבנית. אומר לה, את יודעת, המגיד ממזריץ', גדול התלמידים של הבעל שם טוב. המגיד ממזריץ', הייתה לו פעם תקופה קשה מאוד. וכשממש הגיעו מים עד נפש, אז הוא נאנח כזאת הנחה, והוא מספר שכשהוא נאנח, אז הוא שמע בת קול שיוצאת ואומרת לו, הפסדת את כל העולם הבא שלך, בגלל שאתה נאנחת. למה אתה רחמן יותר מבעל הרחמים? יש מישהו למעלה, גבוה מעל גבוה, שהוא האבא של האבא של האבא, אבי אבות הרחמים. הוא הרי טבע את מידת הרחמים בעולם. ואתה הגעת למצב, עם כל הקושי שבו, מה אתה רחמן יותר ממנו? ואם הוא הביא אותך למצב כזה, אז הוא סימן שהוא... שככה טוב לך, ואתה צריך לעמוד בניסיון הזה. בגלל שנאנחת, הפסדת את העולם הבא שלך. הוא שמע ככה, אמר, ברוך השם, עד היום, עוד קיימתי מצוות, אמרתי, יש לי העולם הבא. מהיום אני מקיים את המצוות, לשמע לשם שמיים 100%, ואני יודע שלא יהיה לי העולם הבא. ברוך השם, תודה ריבונו של עולם, שהורדת לי את העולם הבא. הוא אמר ככה, שמע בת קול אומרת, בגלל שאמרת ככה, אנחנו מחזירים לך את העולם הבא. אבל מהיום והלאה, לא להיענח. אל תהיה רחמן יותר מבעל הרחמים. אמר לחכם בן ציון, זהו, אני יודע מה לא לעשות. לא להיענח. טוב, שמעה הרבנית, הייתה צדקת, קיבלה. אמרה, אני אצא עם הסל, מעשה שהיה, אני אצא עם הסל, והמרחם ירחם. המרחם על כל בריאותיו, הוא יחוס ויחמול וירחם. לא יודע מה לעשות. הלך עם הסל לכיוון השוק. היא מספרת, הלכה עם הסל, וכשהיא הלכה בדרך, לא יודע כמה זמן עבר, אבל באה רוח שערה ורוחות חזקות, ופתאום היא רואה שטר של 5 לירות מתגלגל, נפל לידה או בתוך הסל. 5 לירות, היא אומרת, זה היה סכום גדול מאוד, זה סכום של שכירות דירה לחצי שנה. וואו. זאת אומרת, סכום עצום, סכום עתק בימים ההם. ראתה ככה, אמרה, תודה רבה ריבונו של העולם. זה בזכות שבן אדם לא נאנח. הנה הקדוש ברוך הוא, משלם שכר טוב לרעיו. הנה הקדוש ברוך הוא, הלכה, קנתה צורכי שבת, חזרה הבית, סיפרה לבעלה, אמרה, אתה רואה? תראה מה זה השכר שהאדם מקבל גזרות של הקדוש ברוך הוא, כמה שאדם, אל תהיה רחמן יותר מבעל הרחמים. הנה הגיע הזמן, הגיע הרגע, עוד 48 שעות שאנחנו בעזרת השם נשב ונספר ונשבח עם ההתבוננות הזאת שאדם ישבח לקדוש ברוך הוא. לפעמים אנחנו אומרים, רבבה כצמח השדה נתתיך, ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי עדיים. קדוש ברוך הוא, רבבה כצמח השדה נתתיך. לפעמים קדוש ברוך הוא מביא את האדם למצב שהוא כמו צמח השדה. צמח השדה, אז כולם יודעים שכששמים את הגרעין באדמה, דווקא כשהגרעין מרכיב, אז משם צומחת הישועה. אבל שם צומח הצמח. לפני שירכיב זה לא יכול לצמוח, עם כל הכבוד, אבל אין מה לעשות. דווקא כשאדם מגיע למצב שזהו, כבר ריקבון מוחלט, מתוך הריקבון, אז יבקר קשח אורך וארוחתך מהרה תצמח. מתוך הריקבון הזה, מתוך הזה, אז שם כבר הגלגל יתחיל לעלות. זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, רבבה, כצמח השדה נתתיך. מתי היינו ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי עדיים? כשהגענו כבר למצב הזה שהיינו כבר בממתת שערי תומה, כבר זהו עם הלשון בחוץ. אין עוד שנייה אחורה, לא, שנייה עוד לא יכולים להיות במצרים. פתאום הקדוש ברוך הוא כבר זהו. ותמהר מצרים, וכולם לא יכלו להישאר עוד רגע אחד, כי אמרו, כולנו מתים, מהר תלכו, פרעות צעה, קומו צאו, יש שם דגש בצד, קומו צאו, תלכו מהר, לא רוצה לראות אתכם. זהו, כי הגיע הרגע, כשהגיע הרגע, אז הקדוש ברוך הוא מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, כבר גולל אור מפני חושך, חושך מפני אור, כבר זהו, עת הזמיר הגיע.
אנחנו נמצאים בסימן, בחודש הזה, שהקדוש ברוך הוא, כבר היו דברים מעולם, וכבר הקדוש ברוך הוא עשה כל כך הרבה ניסים ונפלאות. אז כל החיל של סנחריב, שהיו 185 אלף ראשי גייסות, 185 אלף מפקדים. כל מפקד, המפקד הכי קטן, על 2,000 חיילים. זאת אומרת, 185 אלף כפול 2,000, זה עדיין לא יגיד לנו את המספר המדויק, כי יש מפקדים שהם יותר מאשר 2,000. וכולם, בבוקר כולם פגרים מתים. לא צריך לפחד מכל אלה שבעזה, הים יכול להכיל את כולם. יעלה הים, צונמי אחד, מספיק לקדוש ברוך הוא רבע דקה. וזהו, כל עזה נשטפת, הים חוזר, ברוך השם יש הרבה אוכל לדגים שם, ואנחנו מקבלים את הכל מוכן. לא צריך להילחם, הכוחות שלנו, כולם שלום להם, שלום לבריאים ושלמים. לא צריכים לעמוד לזה, לא לסדר, צריכים להיות בבתים שלהם. לספר בסיפור יציאת מצרים, זה היה בלילה הזה. בלילה הזה של ליל ט"ו בניסן, ליל יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים ונפלאות בימים ההם בזמן הזה. ויעשה איתנו עוד ניסים ונפלאות. קימץ אתך מארץ מצרים, יראה אותנו נפלאות. נזכה לבשורות טובות, לישועות ונחמות. אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, יזכו לשנים רבות נעימות וטובות, יזכו בעזרת השם לעשות את חג הפסח כהלכתו, ירושלים הבנויה במהרה בימינו, אמן. וכן לכבוד רבנו שמלמד אותנו כל היום, תשובה לכבוד החג, מכל הפעמים. מה עם הסגן? כן, קיבל את הכל. מה עם הסגן?